אלף א', כל ישראל. הצצה לאלבום משפחתי, עורכת ומגישה רביה אדמוני. שלנו הפעם מאיר סודרי. האורח שלנו נולד בעיר העתיקה בירושלים, היה באצ"ל, לחם במלחמת השחרור, שרת כחובש בצה"ל, היה חבר במועצת העיר כפר סבא, שם הוא גר, וקיבל את התואר יקיר כפר סבא. אין ספק שיכולנו למלא תוכנית גם בסיפוריו של מאיר על עצמו. אבל כיוון שאנחנו כרגע בכותרת בית הוריי, יספר מאיר על הדורות הקודמים במשפחתו. ואנחנו מתחילים באבא מימון סודרי. הוא נולד במרוקו, בעיר סיפרו, בניסן תרש ממה 1885. איך קראו להורים של אבא? יעקב וחנה. ובמה עסק סבא יעקב? אוכל? כמה ילדים היו לסבא ולסבתא? שבעה ילדים? שלוש בנות וארבעה אחים. כשהיה אבא בן 7 שנים בלבד, והיינו אנחנו מגיעים ל-1892, נפטר סבא יעקב. נכון מאוד. מה קרה למשפחה בעקבות זה? אני פעם שאלתי את אבי אם הוא זוכר את יום פטירתו של אבי. הוא אמר לי, הייתי בן 7, ובאו לקחו אותי מהחדר. במרוקו נהגו לה, את הילד לוקחים אותו, לא חשוב, הגיל בברקדיש. הוא נשא עד היום, אני לא שכחתי את יום פטירתו של אבי, ותעברו כבר עשרות שנים. וממה התקיימו אחרי שהשרה נפטר? בשנה הראשונה הם נצרכו לעזרתם של הקהילה, קהילת העיר. והיו מצבם קשה מאוד. האחיות היו כבר נשואות, והאח הגדול כבר גם היה נשוי, רק אחי ושני אחיו היותר צעירים. יותר צעירים היו שם, והאימא ממש רעבו ללחם. הוא למד בחדר עד גיל 10, מגיל 10 שלחה אותו לעבוד אצל רוכל. בתור עוזר. והרוכל הזה היה הולך מחוץ לכפרים הערביים, והוא עזר בו, ותמיד היה את שנת העבודה מתחילה ביום למחרתו של המימונה, ועד המימונה הבאה. במימונה הבאה הוא קיבל את הכסף, הוא נתן את זה לאמו, שתתפרנס. עכשיו, לשנה הבאה, זאת אומרת, כבר עברה מימונה, אז אבי ביקש מהבעל הבית שלו, מהבוס שלו, שייתן לו חצי משכורת מראש. אבי קיבל, ובתור עשר, בתור גיל 11, זה דבר גדול, הלך למאפייה, איפה שלא רחוק מבית הוריו, הוא שילם לאופה מראש, שכל יום אמו תקבל כיכר לחם אחת. וכך היה, והוא גדל. המשיך עד שנהיה בוגר. בן 18 הוא נהיה עצמאי. איך הוא נעשה עצמאי? הוא למד את הרוכלות, את המקצוע העצמיות, אז הוא הלך להלוות מאנשים. היו אנשים שנותנים ריבית, אבל שם מבחינה ריבית, הרי שלא תהיה מבחינה דתית, אסור לקבל ריבית, אז הם היו עושים הסכם מסחרי. זאת אומרת, אנחנו נותנים לך כך, אתה נותן לנו 10% מההכנסה שלך, נגיד. וכך זה היה.
אבי קיבל הלוואה עם נתני ריבית, הוא קנה פרידה, והוא קנה סחורה בכל המשווקים שהיו מומחים לדברים, והייתה שם גלביות לבנות, וצדקית, כל מיני פוך לעיניים, חוט, מחט, כל מיני דברים קטנים, תבלינים, הציב לו יש נחל שעורים אותו לעבר השני. פעם אחת קרתה תאונה? זה הפעם, כן. זו הפעם הראשונה שנפלה מעדה הפרידה, וכל הנחל שטף את כל הדברים שהוא קנה. והצבעים, הפוך והתבלינים, צבעו את כל הגלביות מלבן, היו צבעוניות מאוד מאוד מאוד. והסחורה התקלקלה רבה. אבי סיפר לי, הוא הרים את עיניו ואומר, ריבונו של עולם, את כל זה אני רוצה רק לפנות את אמי ואת אחי, תעזור לי, הכסף לא שייך לי, אני צריך להחזיר את המלווים בריבית. ובאותו רגע אומר שעזר כוח, כאילו שנתן לו כוח חדש, התחיל לפרק את הסחורה מעל הפרידה, ויעביר אותה למעבד השני של הנחל, עד שהפרידה הרגישה שהיא יותר קלה, התרוממה, וגם כן יעביר אותה למחל השני, עד אחרי שכל יעביר את כל הסחורה, התחיל להטרין אותו, את הפרידה מחדש, עם חבלים, קשר, והמשיך בדרכו. עכשיו אבי למד בשביל לעשות ביזנס בלי קונקורנציה, היו לכפרים יותר רחוקים. הוא הגיע לפרשת דרכים, והוא אמר לאן אני אבנה. גם פה יש כפרים ערבים, גם פה. אז הוא נזכר שבהלל אמר ימין השם רוממה. אז הוא אומר, אני אבנה ימינה. וכך הוא פנה ימינה, והיה לו מזל גדול, הוא נכנס לכפר, ושם היה יריד שנתי. שפעם בשנה הוא פרס את הסחורה שלו בכיכר הכפר, והקונים רבו עליו מי יקנה יותר גודל ממנו. הכפריות הערביות, הברבריות, הוא נקרא להם, הם התאהבו בגלביות, באופנה חדשה, הכל צבעים, אדום וירוק, כל הצבעי התבלינים היו שם. הוא מכר את הכל. בא גוי, הוא אומר, תמכור את החבל. אבי מוכן אפילו את החבל. זאת אומרת, הוא לקח את כל הכסף, הוא נוסע בחזרה לעיר, קנה סחורה חדשה, והפעם הלך לכפר קרוב, שאמרו לו, בעוד זמן מה, שם מתבצע היריד השני. וכך הוא מכר את הסחורה שלו. למה פעם הוא צבע את כל הגלביות מכונים לפעמים? לא, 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 אלוהים הציל אותו, לא, לא, רצו גלביות לבנות. ושם עברו מסע את הסחורה, והתחיל לאט לאט להיות לו ברכה במעשה ידיו, פרנסה טובה. עכשיו, שם הכפרים כמעט, רוב הכפרים לא היה להם כסף. אז החליפו סחורה בסחורה. זאת אומרת, הביאה לו פח של זיתים, הוא נתן תמונת סחורה. וככה היה אוסף סחורה, היו שם בזמנים ההם לא היו עגלות, כמו באירופה, חמרים. זאת אומרת שיש להם חמרים, היה מסמין אחד, מטעין אותו, הוא אומר, קח את זה הכל לבית שלי למחסן. והיה לו מחסן מלא, והייתה לו ברכה מאוד מאוד גדולה. פעם אחת הוא נכנס לאיזה כפר עוין. כן, כן. ואם בזמנים, לא בדיוק באותם הזמנים, אולי יותר מאוחר, הוא נסע עם הפרדה שלו, נכנס לכפר עוין, ומבואות הכפר כבר התנפל עליו איזה בריון ערבי. הוא אומר לו, אתה לא מתבייש? יהודי. אני הולך ברגל ואתה נוסע, אתה נחשב על הפרדה? שם זה לא נהוג, שיהודי הרכב על פרדה, ובואו כבר שמוסלמי הולך ברגל. אבל אבי היה איש חזק מאוד, מאוד מאוד גבוה, ממש חזק, לא, הוא תפס את הגוי ורצה להלמיץ לו, מה זאת אומרת? אבל כשל הגוי אומר שהוא קיבל את המוחמד שלנו, את הנביא מוחמד, וזה כבר משהו אחר לגמרי, מיד התקפלו ערבים אחרים ורצו לעשות פולים, הוא אומר שהוא היה בסכנה רבה. היה לו מדע שהמוכתר הגיע, של הכפר,
אומר, אני אקח אותו לקאדי. הקאדי שואל את אבי ממנו, אתה קלט את מוחמד? נביאי מוחמד אומר, אני בחיים שלי לא קלט בני אדם. לכל שכן את הנביא מוחמד שאני אקלט, למה? הקאדי הכיר את הבריון הזה ערבי, הוא ידע שאיש רע, תמיד הוא בא עם בעיות. אז הוא אומר, אני מאמין לך, אבל הוא מוכרח לשפוט אותו כלפי היושבים מסביב. אז הוא נתן לו משפט שזה מעליב מאוד, גבר. הוא לקח מרדעת של חמור, שמו לו על הגב, הוא הייתי לעשות שלושה פעמים סיבובים בכל מסביב הכפר, מסביב השוק, וזה בשבילו היה עלבון אישי, אבל הוא לא יכול לעשות שום דבר. אבל הוא סומר, נתן בליבו, יבוא יום, אני אשלם להם. היום הזה לא היה רחוק. זה היה באחד החגים של הערבים המוסלמים, ופתאום מהכפרים באו לשער של העיר סיפרו, כן, רצו לעשות פוגרום ביהודים. תכף השומרים שם סגרו את השער, והם התגודדו מחוץ לשער, וכל הקריאות הערבית, אטבח אל-יהוד, אתם יהודים. אבי ושני חבריו עלו למעלה בבית שמשקיף על השער, והיה להם רובים בזמן נפוליאון. זאת אומרת, יש לו הרובה, מתוך הקנה הוא שם אבק שריפה, ושם כדור עופרת, והם שלושה שמו את הרובים וירו בבת אחת. וכנראה שבכדור אחד נפגע הראש המוביל של ההפגנה והערבים ברחו. אבל הם מיד הלכו לג'נדרמריה הצרפתית, שם המושל הצרפתי, שהיהודים ירו עליהם מנזק פצוע. המושל שלח ביקורת לעיר לחקור מי היה, ובינתיים אבי ושני חבריו ירדו מהבית, נעלמו, וזה עבר הכל. זה היה הסיפור. עם השנים, אבא, המסחר שלו סיבסג? כן, באופן יחסי, אני לא אומר... הוא לא נעשה מיליונר. לא תיקון עשירים, לא. אבל בחבות, ידע לחבות. והיה לו שם טוב, שם טוב, הוא מחר בתשלומים לערבים, וביום השוק היו באים, נותנים לו את הכסף. יום אחד בא הערבי, אחד הקונים שלו, נותן לו שקית, אומר, הנה החוב שלי שלך. אבי לא היה לו זמן באותו רגע. שעות הצהריים שהתפנה, הוא פונה, הוא רואה שיש 100 ריאלים יותר מה שמגיע לו. אבי קם וחיפש את הגוי הזה, שאל עליו, איפה מצא אותו בבית קפה, שפורדת ליבו עם חברה. אז אבי ניגש אליו, אומר לו, תשמע, כמה אתה חייב לי? אז הערבי לא ידע חשבון, הוא תשמע, אל תגיד לי כלום, אני שילמתי לך, אני לא חייב לך כלום. אני אומר לו, תמתי רגע, אתה חייב לי ככה, והנה 100 ריאל מיותרים. אז הערבי קם ואומר, ממש קידוש השם, הוא אומר, תראו איזה יהודי, חיפש אותי כל הזמן בשביל להחזיר לי 100 ריאל. זה היה לו שם טוב אחר כך בין הלקוחות הערבים. אנחנו בנקודה השמחה הזאת עוברים לאימא. אימא, יש לה שם מאוד מיוחד. הסבא. הוא היה סבא רבי אבא אלבז. הוא היה רב ראי של ספרו 40 שנה. במשך הזמן הוא היה רביש. כנראה שהוא הגיע למרוקו הספרדית, לידי כנס. ובסיאדה, בספרדית, יקירה. אז הוא קרא לאמא פרסיאדה. אמא הייתה ראשונה בעיר שקראו לה פרסיאדה. אחר כך לא היו עוד פרסיאדות. שם המשפחה אוליאל. של אמא שלי, כן. היא נולדה 10 שנים אחרי אבא, כלומר ב-1895. איפה היא נולדה? גם כבלי סיפור, כן. גם בסיפור. ולהורים שלה איך קראו? ישועה ורינה. אני בקהילים כתוב כל רינה וישועה ועוד הצדיקים. נכון, וזה מוזר שהיה זוג רינה וישועה. זהו, לכן אני הדגשתי. רינה וישועה זה היה...
כן. במה עסק סבא ישועה? הוא היה מלמד קטן, לא גדול. אבל אביו, במעניין שבמרוקו, יהושע, זה לא ישועה. זה שם אחר. אביו קראו לו יהושע. הוא היה כבר רב יותר גדול, כן? קראו לו סבא למשפטים, כדי שהוא יכל להיות דיין, ובמעלה יותר גדולה מבנו, ישוע שהיה מלמד תינוקות. בכתובה של אמא שלי, יש הייחוס של ארבע רבנים, בנו של פלוני, בנו של פלוני, בנו של פלוני, עד שהגיעו לאחד בישראל, שהוא ידוע היה בתקופה ההיא. אבל זה בכתובה, היה לה ייחוס גם מצד אביה וגם מצד אמא. כן, מצד אמא היא הייתה נכדתו של הסבא רבי אבא אלבז, נכדתו הראשונה. והוא, כמו נכדה ראשונה, הוא אהב אותה מאוד, והייתה איתו מפונקת. היה מושים אותה לברכיים שלו, והיה לקח שני עיתים בשני ידיים, והיה כותב שני דברים שונים בשני ידיו. לא כל כך קל, אבל אמא שלי אמרה לי עוד פעם ועוד פעם שזה נחרט לה בזכרונה שהסבא כותב בשני ידיו, קשקש לה וזה. כמה ילדים היו בבית אוליאל? אמא הייתה בכורה דרך אגב? כן, כן. שלוש אחיות ואח אחת. שלוש אחיות ואח. אתה יודע משהו על הילדות של אמא? הבנות נשלחו בכלל ללימודים או נשארו בבית? אמא שלי לא יודעת לא לקרוא ולא לכתוב. היא סך הכל בגיל 13 או משהו התחתנה. אז אנחנו תכף נגיע לניסויים שלהם, אבל קודם נעשה התנחתה מוסיקלית ונשמע את השיר הראשון שביקשת, וזה בר יוחאי. ותסביר למה ביקשת בר יוחאי. אחרי ימים קשים שהיה מובטל בעיר עתיקה, הוא מצא, הוא ודודי, משה אחיו, עבדו. אנחנו נגיע לזה. כן. הם עבדו וקיבלו את השכרה, ובכסף הראשון שקיבלו עשו ארוחת שבת נכבדה בימים ההם. אמא שלי סיפרה שהיו מסורים מסביב לשולחן ושרים בר יוחאי. אז גם אנחנו נשמע את בר יוחאי. מי שישירו הם יוסי בנאי, יהורם גאון, רמה סמסונוב, ירדנה הדר ומקהלת צדיקוב בליווי תזמורת בניצוח שמעון כהן. של כל ישראל, התוכנית היא בית הוריי. היום מתארח באולפן שלנו מאיר סודרי. אנחנו שמענו מפיו גם על אביו בילדותו או לפני שהוא התחתן, ועל אמו עם השם המיוחד הזה פרסיאדה. ואנחנו מגיעים אל הנישואים שלהם. אמא הייתה בשנות ה-10 לחייה, אבא כבן 25, ואתה יודע איך נרקם הקשר ביניהם? יום אחד, בשעה שהוא היה באחד הכפרים הערביים, היא שלחה, אמרת שהחמרים שהיו הולכים ובאים, שלחה מכתב, אם תבוא הביתה, אני הרסתי לך מישהי. אמו כתבה לו מכתב. כן, הוא הודיע לו. כן. הוא בא, הוא אומר לה את מי, מכתבו של פלוני, אני שואל אותה, בשבת הלכו לבקר, אני שואל אותו, מוצאת חן בניך? הוא אמר לה, אם היא מוצאת חן בעינייך, ואימו,
הייתי אפשר לבית. וכך הייתה האדונה, בערך חודש ניסן, ריתן תו לסמך תת. 1909. ב-9, נכון מוקים. איפה גם ההורים אחרי שהם ניסו? שכנו את החדר, היו שוכנים חדרים בחדר, והיה למטה מחסן, שם נולדה אחותי הגדולה. והאבא המשיך לעסוק באותו דבר? ברוכלות, כן, ברוכלות, ברוכלות כל הדבר. המצב הכלכלי היה בסדר? היה, כן. הייתה לו פרנסה טובה, בשפע. אז מי נולד? אחותי קודם לבנה, כן. הגדולה, ואחריה האח יעקב. הוא קרא את שמו על שם אביו. יעקב. הוא אהב אותו מאוד מאוד, ובמרוקו נהגו לילד מפונק, לוקחים אותו לצורך שמים לו עגיל, מכסף. אז זה עשה. ואחר כך נולדה תמר, ונולדה בת יותר מאוחר, קוראים לה זוהר, זוהרה על שם אחותו של אביו. מתי התעורר אצל אבא הרגש הציוני, ובעקבות מה? בשנת תרעת ב-1919 הופיע שדר בירושלים של יהודי רבנן של יהודי רבנן לעשות תרומות לישיבות בירושלים בירושלים לעשות תרומות וצערנו לא כמו היום בדרך אחרת היה צריך להתחרות במחיר לשלם כמו שמוכרים מצוות בבית הכנסת מי שמוסיף הוא מקבל את המצווה אז היה הרב החליט, מי שישלם יותר הוא יקבל אותו לערי עתו. זאת אומרת שאבי גם שילם בשביל לערי עתו. והוא שהה שבוע ימים אצלנו, וימי אומר שבכל ערב, היום פרחת ערב, הוא הזמין אנשים אחרים, כמו שרוצים בשביל הברכות, אורחים אחרים. והיה מכובד מאוד מאוד מאוד. עכשיו, אחרי שהוא סדר, גמר את תפקידו, אז הוא עבדו ליד הדלת, אמר לו, במה אני אמר לך לך? אני רואה שיש לי ילדים, יש לו פרנסה. אבי אמר לו, תברך אותי, שאני אזכה לעלות לירושלים עיר הקודש. אגב, במרוקו השתמשו במילה ירושלים יותר מארץ ישראל. התכוונו לארץ כשאמרו ירושלים. ירושלים עיר הקודש, זה היה הסיסמה שלהם. השדר שם את ידו על אביו יד הבלדה, אמר לו, יהי רצון שבשנה הבאה, בעת כזו, תגיעו לירושלים. ואבי סיפר לי שאיך שהשדר הלך, נחנת לו, כי הוא כבר עושה עם הדרמי. הוא נוסע לארץ. ניסוע לארץ. אמא רצתה גם כן לעלות ארצה? אמא הייתה תמימה מאוד. ומה שאמר... היא הייתה צריכה לעזוב את כל המשפחה. כן, עכשיו. מה שאמר האבא היא קיבלה. עכשיו נודע לסבא שאבי רוצה לעזוב את זה, אז הוא קרא לה ללשכתו את הנכדה את מצדיני לבד. אומר, תשמעי, הימים ימים קשים מאוד בירושלים, זה אחרי המלחמה העולמית הראשונה. הדרכים לא טובות, הפרנסה בירושלים, אין בירושלים פרנסה, ואת היא בודדה. את לבד נוסעת לירושלים בלי שאף אחד יהיה ברצותך. בתור רב, לפי הדמוקאים של התגובה, אני יכול להסתדר לך גט. אמי אמרה לו, בעלי הוא אבא לי שבירותיי, איכן שבעלי ילך, אני איתו. אז קם בר סבא וברך אותה, אמר לה, דרך צלחה לשעה טובה. ספר על ההכנות לעלייה. אילו פעולות היה להם לעשות כדי להתכונן? ראשית, הוא הולך לשגרירות לקבל ויזה לעלייה לארץ, דרכון. אז היו ימים קשים, הקונסול הצרפתי אמר לו, אתה צריך להביא אדם עד, ערב, שישלם עבור, שאם תרצה לחזור מארץ ישראל למרוקו, אז שהוא ישלם את הנסיעה. שלא ככה היו הולכים לקונסול, תקח אותנו לזה. אבי הלך לעיר, והיה לו קשה למצוא מישהו, עד שמצא מישהו, ובתקיעת כף אמר לו, אני מבטיח לך שאני לא אעבור למרוקו. אבל הוא חתם לו ערבות.
עכשיו, הקונסול אמר לאבי, אני רוצה לראות את אשתך ואת הילדים. אם היא באה, והייתה לו תינוקת ביד, בן 6 חודשים. אבי זוכר שאמר לה בצרפתית, לפיתי, תינוקת קטנה, היא לא טוב בדרך. אם היא עשתה לו ביד ככה, קיבל ויזה, עכשיו הוא התייעץ עם אנשים שמבינים במסחר איך להעביר את הכסף, שיהיה לו פרנסה לדרך. הייתה מלחמה עולמית ראשונה, כתבו לו עשיתו מטבעות זהב ותכשיטים זהב, זה נמכר בכל מקום שתהיה בעולם. כך אבי עשה, לקח את כל כספו, מה שמסר לו הכל, ומטבעות זהב ותכשיטים. בנמל טוניס, שם יש לו כמה זמן, עד שהזדמנה אונייה שמובילה פחם לאלכסנדריה. והם עלו עליה. עלו עליה, כן. אבל על הסולם לאונייה קשור גם האסון. כן, כן. עכשיו, אחת החוויות שאימי, אפילו בזקנתה, כשהייתה מספרת, היא מציא סומרים בסערות, שבנה הקטן, האהובה, הבן המפונק, הוא היה מלא מרץ, הוא על הלשון, ופתאום באמצע הסולם, היא עדיין למטה, והוא מעד ונשאר תלוי בידיו. הוא צועק אמא, אמי זעקה, הילד שלי, ממש לא יודע מה לעשות. היה לו מזל, אחד המלאכים, התכופף ומשך אותו מהצווארון שלו, ועלה אותו לאונייה. זו הייתה חוויה שאמי לא שוכחת אותה, כל חייה לא שוכחה. מי היו עוד בני המשפחה שבאו יחד איתם? אבי ואמי, 3 אחיותיי, ואח יעקב. אחיו של אבי, אשתו ובת אחת קטנה, ואימו. סבתא שלך מצד אבא. סבתא שלי מצד אבא. עכשיו בדרך, הוא חשב איך להעביר את הכסף. גנבים, שודדים, אונייה, לא יודע. אז פעם הלפו את השמאלות המלכאיות, הייתה להם אבנית כזאת רחבה מבד. אז הוא שם להם בתוך האבנית את כל הזהב ואת המטבעות. הוא אמר שאם יהיו גנבים, לא יתעסקו עם אישה זקנה. וכך עלו לאונייה. עכשיו, לפני שעלו לאונייה, הרב חובר היה להתנאי מהם שלא, באונייה אין אוכל. אתם יכולים לקבל מים חמים, כיתור היה מים חמים, תקבלו כמה שאתם רוצים, אבל אין אוכל. אבי קנה שק ארמונים, וזה היה כל הנסיעה שלהם, והם אכלו. שלקו אותם במים, אכלו. אחרי יום או יומיים, אמו של אבי הסבתא חלתה כדי שקיבלה מחלת ים, ורופא אונייה נאלץ להשפט אותה למטה בעליית חברון. אין ברירה, אבי השאיר אותה, למחרתו בבוקר בא לבקר את אמו, הוא ראה אותה שהיא לבשה חלוק, לא לה, זה נתחני. אז אבי אומר לה, איפה הסיבה שלה? אני לא יודע. ניגש לרופא, אומר, תשמע, איפה הבגדים שלה? זרקנו לים. הוא אומר, איך תרקתם להם? מה יש שם למעלה? למעלה מ2 קילו זהב? כסף, למעלה 2 קילו זהב. הרופא אומר, אני לא יודע. אתה רוצה שלה, אומר, אני לא יודע. אני מהרוב, את יודעת, תפס אותו בצבא שלו והכריח אותו לדבר. אותו רגע בא הרב חובר והחליט ביניהם ואמר לו, אתה צריך להאמין לרופא שזרקו אותם לים. עכשיו, אבי עד יום פטירתו הוא לא האמין שמישהו זרק 2 קילו חגורה כבדה לים. בקיצור, ברגע שנודע לאמי והסבתא וכיסתה, ממש פרצו בבכי, בפני שלא היה להם שום אותה חוויה הזאת של עליהם. הם לא ידעו איך להמשיך הלאה. היה יהודי אחד, שצריך לזכור את שמו יהודה פרץ, הוא אומר, אני אלווה לכם כמה גרושים, כמה כסף, שיהיה לכם פתק. וככה בכסף הזה הם גרים אונייה, ונסעו לאלכסנדריה, שם חיכו רכבת שמגיעה עד ירושלים. תחנת רכבת ירושלים. הם עלו על הרכבת דרך אל עריש,
יום שישי, בנר חמישי של חנוכה. חורף. חורף, בסדק. מהרכבת, אביא לקח עגלה, עגל עתיקה בפנים. ונעמדו ברחוב היהודים. ברחוב היהודים שומם, ליל חנוכה, בחורף, כולם ממהלים הביתה, ליל שבת. ממש אני לא יודע מה לעשות. באותו רגע עוברים שני יהודים, שמדברים בשפה שלו, כמו ברבית. את אבי פנה אליו, אמר, תשמע, אנחנו היום, הרגע באנו, נחלפנו בארץ, אין לנו איפה לישון. אתה שמש, אני במקרה נשמש בית הכנסת, אני בן עזר, נשמש עם ארוכה נתפללו בו, לפני השנה, ונמצא בקו התפר, בין האזור היהודי לערבי. אבל בתנאי שתקומו בבוקר מוקדם, למה שבשבת יש בקשות, ונוהגים לקום מוקדם יותר. וככה ליל השבת הראשונה, מוצאי שבת, ישנו על הספסלים של בית הכנסת, עד יום שוב הבוקר, הם יצאו לרחוב היהודי. אבי ניגש פה, כבר היהודי, בעל מכולת מדבר איתו, הוא לא תשמע לנו, באנו אתמול מחוץ לארץ, אולי אתה יודע את החדר, עבר ידי יהודי טוב, אומר, יש לי חדר, חדר אחד, אני מוכן להזכיר לכם את חלק סיבי, והיה עליו בית הכנסת אור החיים, ברחוב חב"ד, למטה. אבל את החדר היה כל כך, ששמש אף פעם לא נכנסה בו. כשהוא היה בנוי, רק ידעתי, היה רק אוויר. והיות שהיה ליד בור, היה קר מאוד. ובחורף הקר, שם הם היו. ביום הראשון, יום ראשון בבוקר, אבי הלך לחוב הילדים, לשאול, יכול להתפרנסים, שואל פה, אין כלום. אבי שאל את יהודים אחד, תגיד לי איפה שעוד יהודים גרים? הוא אומר לו, אם תצא מפה משער, שכם, ישר ישר, תמצא שכונה יהודית, ממוסררה עד מאה שערים. בתמצא לשכונה מאה שערים, ראה שני ערבים שעבר מפנים בו סוכחים, ועליהם משגיח. יהודי עבד כאן וזקן. אבי ניגש אליו, בעברית, לשון הקודש, טוב יודעים להתפלל. אני אומר, אנחנו עולים חדשים, צריכים לקיים את הילדים, אנחנו עושים את העבודה הזאת. אני אומר, לא מתאים לכם ליהודים לעבוד בו סוכחים. אני אומר לו, תראה, יש לנו ילדים קטנים, צריכים לתת להם לחם, אנחנו חייבים לעבוד. אז הגבאי הסכים, אומר, אבל בתנאי שאתם לא תקבלו תשלום יותר מהערבים. מה ש... אבי אמר להם, טוב, אז אמר להם, בואו מחר תתחילו לעבוד. ובאו למחרתו, נכנסו לבוא סומכים, התחילו לעבוד במרץ, עד שהמשגיח שם קרא לגבאי, אומר, תראה, כשהיו ערבים הייתי צריך כל הזמן לנגוס בהם. שיעבדו, ופה תראו באיזה מרץ. הם עבדו כמות עבודה, הגבאי אומר, תראו, אני ערכתי את העבודה של ארבע ימים. ערכתם ועבדתם ביומיים, אני אתן לכם מעט יותר. אז אני שילם להם יותר ממה שהבטיח להם. וזו הייתה עבודתם הראשונה שקנו לחם בארץ ישראל בירושלים. כאן אנחנו נעשה את ההפסקה השנייה המוסיקלית ונשמע את השיר השני, והוא שייך לפעילות שלך באצל, נכון? ואנחנו נשמע את מה? היום שרה הקטנה. היום שרה הקטנה זה עלי בריקדות של אשבל וטייטלבוי, ואנחנו נשמע את מקהלת רונדו, העיבודים והניצוח של יוסף בן ברוך. Thank you.
רשת א' של כל ישראל, התוכנית היא בית הוריי, היום מתארח באולפן שלנו מאיר סודרי, שכבר סיפר לנו על הוריו שעלו ארצה ב-1920, בחנוכה, בקור הגדול, הגיעו לירושלים, לא היה להם איפה לישון, לנו על ספסלי בית הכנסת, ואחר כך מצאו איזה חדר מרתף תחוב, ואני רוצה עוד לציין שכיוון שהם לבו את הכסף להגיע ארצה באונייה או ברכבת, מישהו באונייה הלווה להם את הכסף אחרי שכל כספם ירד לטמיון יחד עם בגדיה של הסבתא שלתוכו הכסף היה מוכנס, באה אשתו של המלווה ותמורת החוב לקחה את השטיח מתחת לילדים ואת השמיכה. והתינוקת, זוהר, זוהרה, לא החזיקה מעמד בתנאים הקשים הללו ונפטרה. ואנחנו גם סיפרנו שהעבודה הראשונה של אבא והדוד משה, שעלה יחד עם אבא ארצה, הייתה ניקוי בור שופכים, אבל אחר כך הם מצאו... כן. הם מצאו עבודה אחרת. בעצם לעבוד בבניין ביקור חולים. וכשאבי בא ממש חלה אפו, שמתחת לילד הולכים לו את השמיכה, והוא כמה פעמים סיפר לי שיעקב הקטן היה אומר, אבא קן לי, אז אבי הוציא את המריץ שלו וחיסה אותו. וכך אבי ישב על הכיסא עד הבוקר. בבוקר הוא הלך ברחוב היהודי. הוא ראה שם היהודי ככה בעלת רצפנים. מוכר כלי חרס, פעם היו מוכרים כלי חרס, ומשתמשים את זה הרבה, לפני בתקופה ההיא, והכלי חרס היו באים בתוך כלובים, בתוך ממונים קש. אז היהודי הזה היה מוכרים את הקש, מוציא את הכלי חרס, אבי ניגש אליו, אבל הוא תשמע, אין לנו על מה לישון ילדים שלי, שאני בא לצפה. אז היהודי אמרו, בבקשה, הוא נכנס לעומק של המעשר, הוציא לו שק יותר גדול, אומר, תמלא כמה שאתה רוצה, וככה היה מצרון בילדים לישון עליו. אחרי עבודתו בביקור חולים כמה זמן, נודע להם שעומדים לבנות בית יתומים דיסקין בטבעה הגבוהה, הגבוהה של טבעת שרון. ושם עבדו כתף לכתף עם ערבים באותו מחיר, והם היו צריכים לבוא בלילה עתיקה לטבעת שרון ברגל. אז אבי סיפר לי שבכדי לשמור על הנעליים שלו, שלא התמלאו, היו מגלים לשער יפו, אז שם הכביש, היו פושטים את הנעליים על הכתף, הולכים יחפים על תורת שאול. ואז בזמנו היו מקבלים את השכר שבועית, כל יום שישי היה בא קבלן משלם. והם עבדו בלי שעות עבודה, משמש עד הערב, בלי ככה זה היה פעם נהוג. לאחד הימים ביום שישי, אבי מחכה שהקבלן יבוא ייתן להם את הכסף. בא הקבלן, חבול בפניו, בגדיו קרועים, מה קרה לך? הוא שדדו אותי, בדרכי ללנה שדדו את הערבים, ולקחו ממני תיק עם כל הכסף. אז אבי אומר, מה יהיה עם שבת? מאיפה אני מנהל? הוא אומר, אני לא יודע מה לעשות. אבל אבי ודודי שהיו אפשר לומר אמיצים, שאלו את הקבלן הזה איפה ירדו ערבים, הוא אומר, מגבעת שאול ירדו למטה, לכיוון המעיין של ליפתא. אז תשימי לב את הגובה, אם את מכירה את גבעת שאול למעלה, למעלה בגובה, ויש מעיין של ליפתא. אבי ודודי לקחו שתי מוטות ברזל, וירדו בשקט, בשקט בשביל, עד שהגיעו למעיין, וראו את הערבים מחלקים ביניהם את השטרות של הכסף. אבי ודודי צעקו צעקה כזאת גדולה, עד שהערבים נעלמו, נעמדו, לא נבהל, פחד תפס אותם. אבי עמד עם עמוד של הברזל, ודודי התחיל לקחת, ממש מושך את הכסף מידיהם. באותו רגע אבי רואה שמישהו אחד עושה קבוצה שגיא, מגרד את הראש שלו. אז את יודעת, איך שאומרים, הראש הגנב בוער הכובע. אבי ניגש אליו, הוציא לו את הגביע כזאתי,
אז מצא שם השטרות שהוא גנב מחבריו. בשביל להתחלט את הכסף, קודם לקח לעצמו. רוצה לגנוב זה, אז גם את הכספים האלו, וגם את התיק לקחו, ועכשיו היה צריך אומץ לב שלא ידחו עליהם ערבים, עלו כל ההר, מבליסטה עד מעלה גבעת שאול. הם עלו בכוח, ומתנו את התיק לקבלן, הקבלן שילם להם, ושילם להם אפילו כמה בונוס כזה, שיחזירו את הכסף, והשבועה הזו, השבועה הזו פרצה בכל ירושלים בין הפועלי בניין שהמרוקאים, ככה המוגרבים, כך וכך עשו. ואבי תמיד אומר, איתם צריכים לעבוד עם כוח. תן להם ביד אחד כוח, ביד אחד גזר קטן, אבל המכה שיהיה חזק. עכשיו, באותו בניין, באותו מקום, באחד הימים, אחד הפועלים היהודים פנה לאבי שהוא היה ראש הקבוצה של הפועלים, אמרו לו, תשמע, בבוקר שבאו הפועלים הרבים, הצביעו עליך והיו מדברים בשקט. אני לא יודע מה שדיברו, לא שמעתי, אבל ראיתי שמצביעים עליך. אבי אומר, בסדר. אבי אומר, תראה, בעוד כמה זמן אני אחליף בכל רב שאני הולך להתפנות בשדה. ותשקיע שאף אחד לא יבוא. ובאמת כך, אבי החליט בכל רב שהנה כאילו הולך להתפנות, הוא הולך למקום שהפועלים הערבים היו מרכזים את התיקי אופס שלהם. הוא פתח תיקים, באחד התיקים של ראש הקבוצה מצא 5 מיליונות חדשים. כשהם התכוננו בטח לעשות להם פוגרום ככה עם הפועלים, אבי מיד לקח אותם, שם אותם בשדה, אחרי כמה זמן בא מסעית, נהג יהודי שהביא חומרי גלם, הוא ניתן את הפגיון, את הכיבוד, אומר לו, תרחיק אותה מפה. והמשיכו לעבוד, כאילו לא כלום. הערבים ביציאה, ראש הקבוצה הערבים אומר לאבי, בערבית, אין תוגלות שיטן, אתם ידי השטן, שאף אחד לא יכול עליכם. אבל לא יותר. למחרתו כל הקבוצה הערבית הזו לא באו לעבודה. והקבלן נאלץ לחפש פועלים אחרים, וככה עבד. וכל פעם זה הליכה מעיר עתיקה עד כמעט שאול, כל יום זה לקח הרבה זמן. עד שנודע לו שבעיר עתיקה בונים 3 בניינים והם מפלסים, שעושים את הישיבה. אז אבי הלך שמה, בלי לשאול, כן? הוא היה, בלי לשאול, היה לו ביטחון עצמאי, לקח מקוש והתחיל לעבוד עם הערבים. הערבים מסתכלים עליו, מה פתאום שיהודי יעבוד איתם? אז הם כעסו, לא רצו. אמרו לה, קבלן, מה שעשה קבלן, אני כבר אסתדר. בערב בא הקבלן, ראה אותו, והוא נתן לו מנה לאבי, באיזה עסק אתה עומד, בלי רישום של הקבלן, ואתה. אבי אומר, תשמע, אני עבדתי בגבעת שאול. יום-יום ללכת, 3 שעות הליכה. אני מוכן לעבוד, בפני של הערבים האלו, תוספת שעה, בחינם, אני אעבוד לך. וכתבר הקבלן הסכים, אבי היה אדם בעל מילה ובעל סדר, ערבים הולכים, הוא היה עושה את כל הבניין, לעבודה, והוא מסגר אותם במחסר. כתוב, אחרי 2-3 שבועות, הקבלן מינה אותו בסגר שלו, שהוא היה מפקח בבנייה. בתקליט את הגדול, בנו עליו מעליו כיפה, מזמנים ההם לבנות כיפה, כי לא היה כל כך קל. הקבלן הזמין מומחה, בנאי מומחה לכיפות, של כיסיות נוצריות. והוא אמר לקבלן, תשמע, אני רוצה פועל שיש לו סבלנות ונאמן. אז הקבלן אומר להביא תיגש אל הגל מהות. הדבר הראשון שואל אותו, תגיד לי, אתה מעשן? אני מעשן כבד, 60 סיגריות ביום. אז הוא פחד להגיד לו, כן. אז הוא אומר לו, אני רואה שאתה כן מעשן, אם אתה שותק, אתה מעשן. אבל אני רוצה אדם שמעשן.
פה בעבודת התיקים, סבלנות רבה, כן? תשים לי את הלבנים, כמו שאני אומר, שבע שסיגר, אני לא מבקש יותר. וכך אבי היה מחילותית, והם סדר אותה הלבנים מסביב, ולבנים בנו כמו לגו, אחת מעל השנייה, מעל השנייה, הזמינו בעלי מקצוע שהציפו את זה באלומיניום טיפח, שלא מחליט. גם אמא עזרה בפרנסה, ואני רוצה גם לציין שהיא עברה 15 לידות, שהיו לה שתי הפלות, שתיים מהילדות, התינוקות נפטרו. 11 נשארו בה. משלמים, מלאים. הם, ההורים עשו צעד מאוד גדול, הם עברו למעשה מחיים של נוחיות לחיי עוני של ממש. הם אי פעם הביאו צער על הצעד הזה שהם עשו שהם עלו בארצה? לא, בשום אופן. אבי, אדרבה, אם מישהו שעלילה כאילו שימים קשים בירושלים הוא נעשה פה, הוא אומר, אנחנו פה בירושלים, הקודש, ארבע מבנות ירושלים, אין לנו שעברו ימים קשים. במשכורתו של אבי שהתחיל לעבוד שמש, הייתה מועטה בשביל הימים ההם. אני זוכר שהיירות האלה לפעמים 5 גרוש בימים ההם, 10 גרוש, ואני הייתי נלווה אליה. לאימא לקניות לשבת. הם אוהבים את כל רחוב היהודים, נכנסים לשוק הביזאר, ומגיעים לשער יבו, בלתיים שורת את המחירים, ואחר כך בחזרה היא מתחילה לקנות איפה שהמחירים זולים ביותר. זולים. ושם הירקנים, החברנים, התחילו להכיר אותה בתור אישיות, היא הייתה נמוכה קטנטונת, אבל קראו לה יהודיה. ובימים ההם, כשהיה מעט עגבניה לתקופה, או את תפוח עץ, לא ידעו להכיר אותו. ומי שבא, היו במחיר סמלי, מחיר הם שונים. ומי הייתה קונה את הדברים האלה? או תפוח עץ, אם זה עגבניות העושה בידי רסק לשבתות, אם ריבה, ומצא החלות הערב מערך הבוקר, כל בוקר להם ריבה ודי. אגב, חלב, דברי גבינה, לא היה להם בבית. בכלל, לא הכרתי. בכלל. אבל היה תמיד היה לנו תינוקות בבית, אם היא קנתה חצי ליטר חלב. אבי אהב לשתות בבוקר כוס קפה עם מעט חלב, זה היה בשבילו, ושאל דייסה. אנחנו לא אכלנו דברי חלב, וכדאי לציין את הדבר הזה, שיום אחד חליתי והביאו את הרופא של ועד הקהילה היהודית, קראו לה דוקטור הולדה, שהקדישה את עצמה ליהודי העתיקה, והרצפט היה לקנות במכולת שעל חשבון ועד הקהילה 250 גרם גבינה שמנה, שהם אוכלים את זה על ליד החבילות, וחצי קילו ענבים. הביאו את זה הביתה, ואחי יותר גדול ממני, ככה לא הבדל גדול, היינו שותפים, אז רצה לקחת 2 גרגרים, ואני זוכר שאבי אומר לו, עזוב, זה רפואה של מהיר, אל תיקח. אלו הימים. כן. ימים קשים. ימים קשים. ואלי היו לה ימים קשים מאוד מאוד, שהייתה בודדה ממשפחתה, אף אחד היה במשפחה. היו מכרים של אבי, היו באים בחגים, אבל אמי הייתה בודדה. הם עלו ארצה בסופו של דבר, המשפחה של אמא? כן, אחרי שנה 67 היא פגשה את אחיה היותר קטן שהיה, שהוא כבר סבא, והם חיו כמה שנים פה. אני עוד רוצה לציין שאבא הוכיח אומץ לב גם במאורעות, כשהוא החביא כלי נשק בארון הקודש ולא נתן לגשת אליו כשבאו לחפש. ואני רוצה לציין את הכוח והאומץ של אימא, כששלושה מבניה היו מגויסים במלחמת השחרור, והיא חיה יום-יום בפחד, אבל בסופו של דבר שלושתכם חזרתם בריאים ושלמים הביתה. עוד יכולנו להמשיך ולספר שעתיים, אבל הזמן שלנו עבר מזמן. ואני רוצה מאוד מאוד להודות לך, מאיר סודרי, שבאת לאולפן ושיתפת אותנו בסיפורים המרתקים על משפחתך. תודה רבה. תודה רבה לך. אני מודה לך שקיבלת אותי לראיון. אני רואה שצריכים
נכון, ושהבאתי יותר לעשות עוד שנייה לאימון. זה מה שאמרתי. תודה רבה גם לכם המאזינים, תודה רבה לטכנאי שלנו, חיים אלימלך, כאן ראיה אדמוני, שרק טוב. תודה רבה. בית הורן, הצצה לאלבום משפחתי, עורכת ומגישה, ראיה אדמוני.